נחשון בניב, אנחנו מתחברים לשורשים. השנה החלטנו להתחבר ולהוביל את מהלך בבית הספר שכל קבוצה עובדת על התחברות של כולם לתוך הנושא של גוש קטיף. אנחנו רוצים לעשות תמונות של גוש קטיף כדי להזכיר את גוש קטיף היפה והגדולה. גוש קטיף בשבילי זה התחברות לארץ ישראל, מירקות טובים יש שם. עצוב ש... לקחו לנו אותה והביאו אותה לערבים. כולנו אוהבים את גוש קטיף. אנחנו עדיין מתחברים אליהם, עדיין מרגישים את זה. עדיין הכל. כל עם יחד ולא לבד. אני בניתי דגם של מגן דוד, שכל החלקים שלו למעשה הם חלקים מחבל הארץ שלנו, הישנה והטובה. כל כיתה קיבלה חלק מאותו מגן דוד. חלקי המגן דוד אמורים למעשה להשלים אחד את השני, להתחבר ולקבל את הנקודת C שהיא ההתחברות. מה הזמן מסמן לי? זה הכל שריות שלנו.